קשור למידת הפרישות. מידת הפרישות היא מעל מידת הסדקות. מסילת ישרים, זהירות, נלחתו. זריזות, לקיים מצוות. נקיות, צדקות, נקי ולא רבב, מעשי ומידותי. חטיבה שנייה, פרישות, טהרה, חסידות. זה מעל צדקות. הוכחה. קדש את עצמך. כל זה כתוב מסילת ישרים פרק י"ג. קדש את עצמך במה שמותר לך. אז אתה רואה שצריך להוסיף למה שיש. זה מותר, אבל תוסיף. למה? במה להוסיף? כל דבר שאוכל להיוולד ממנו גרמת רע. אבל בשביל עכשיו לא רע, אבל אנחנו נגרום רע. שלוש מדרגות. מה שהתורה אסרה, מה שחכמים אסרו, ומה שאדם אוסר על עצמו. קושיה. חז"ל אמרו, ירושלמי, לא דייך מה שאסרה תורה, שאתה בא לאסור עליך דברים אחרים? אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה, היה יכול לאסור. ועוד, שאין גבול לדבר הזה. נאסור, נאסור. ועוד, ירושלמי, עתיד אדם ליתן דין לפני המקום על כל מה שראו עיניו ולא רצה לאכול ממנו, אף פי שהיה מותר, לא, והיה יכול. הקדוש ברוך הוא עשה בעולם דברים טובים. אז למה אתה מתנזר? הוכחות בעד. קדושים תהיו, מצווה. פרושים תהיו, אומרים חז"ל, מובא ברש"י. צדיק אוכל לשובע נפשו, זה חזקיהו מלך יהודה, אמרו עליו ששתי אגודות של ירק וכולו. והיה אוכל מעט. והיו ישראל מלעיגים, אומרים, זה מלך. ראינו הקדוש, בשעת מיטתו זקף עשר אצבעותיו, אמר, לא נהניתי מעולם הזה אפילו אצבע קטנה שלי. מדרש. עד שאדם מתפלל על דברי תורה שייכנסו בתוך מאיו, יתפלל אכילה ושתייה שייכנסו בתוך מאיו. סתירה. תירוץ. יש פרישות טובה, יש פרישות לא טובה. זה הכל. מה זה פרישות טובה? ענייני העולם מלאי ניסיונות לאדם. המאכל המשתה וכולו וכולו, כל מיני הנאות, זה ניסיונות לאדם. הרי אתה רואה, בין סורר ומורה, זולל וסובה, לאן זה יכול לגרור? ולכן, תישאר רחוק.
אבר קטון יש באדם, מסביר רעב, מריבו סביר. בגדים וקישוטים יפים, אין איסור בתורה. אבל מי לא יודע שזה גורם גאווה? טיול, כמובן הבידור ודיבור, זה לא אסור. ומי לא יודע כמה זה גורר לשון הרע, שקרים, ליצנות. סיכום, כל ענייני העולם הזה מלא סכנות עצומות, וזו הפרישות הטוב לקחת רק את המוכרח וזהו. קושיה, אם זה טוב, למה גזרו חכמים? אין רוב ציבור יכולים לעמוד בזה. אבל החפצים לזכות לקרבתו יתברך, כן יתנזרו. אבל ידם, יהיה גם השפעה לברכה על אחרים. זה הפרישות הטוב. הפרישות הרע מונים מעצמם את המוכרח. אי אפשר. אסור לאדם לסגב את עצמו. נשמה שנתתי בך, חיה אותה. והכוונה, גמרא, בדלא מצי מצער נפשי. הוא לא יכול, הוא לא יכול לעמוד בזה. הוא רס את עצמו, הוא רס את הגוף, הוא רס את הנפש. עד כאן פרק י' ג'. אם כן הנזיר, כי יפלי לנדור נדר. למה לא כתוב לנדור נדר? אומר רבי אברהם בן עזרא, כי אנשים הם לכודים בתוך הנאות. ואם אדם הוא פורש מהיין, זה פלא, זה פלא, זה דבר יוצא דופן. לכן נקרא נזיר, מלשון כתר. שאלו אדמו"ר אחד, שכחתי מי, זה נכון שאדמו"רים עושים פלאים? בוודאי, כי הם מתנזרים מהנאות העולם הזה. ורבי אברהם בן עזרא אמר שזה פלא. אז הנזיר, כל ימי נזרו, קדוש הוא. נזר אלוהיו על ראשו, כתר. יוסף, קודקוד נזיר אחיו. זה בבראשית, דברים, נכון, הראש יוסף הוא לקודקוד נזיר אחיו. כלומר, יוסף הוא היה קדוש. קדוש בבית, קדוש בבור, קדוש בבית פוטיפר, קדוש בכלא, קדוש בארמון פרעה, קדוש ביחסו אל אחיו, שלא רק שהוא לא נקם בהם, אלא היטיב להם כמה שיכול. עמוס, פרק ב', והקים מבניכם לנביאים ומבחוריכם לנזירים. שאיפה גדולה. הפטרה, שמשון. יש הרבה נושאים בהפטרה, בפרשה. חמישה נושאים לפחות. הפטרה, שמשון. רמב״ם, הלכות נזירות. הריני נזיר שמשון.
מה זה הנזיר שמשון? לא יין ולא שיער, אבל מותר להתאמל המתים. וגם נזיר שמשון זה לעולם, סתם נזירות שנה. שמואל הנביא, משנה נזיר ומורה לא יעלה על ראשו, גם הוא היה נזיר. שמואל, רוממות של קדושה אישית, רוממות של קדושה בהנהגת האומה, ניצחון על הפלישתים. משה ואהרון בכהניהם, ושמואל בקורא שמו, חז"ל, שקול שמואל כמשה ואהרון. שמשון, נזיר אלוהים יהיה. הרבה ניסים, כולל זוכה נינה, זוכה נינה, מסירות נפש לכלל ישראל. אבשלום, נזיר מזויף, איש יפה בכל ישראל, מאוד, מכף רגל עד קודקודו, פעם בשנה מוריד שערו ומראה לכולם. זה זיוף. במדבר רבה, להתרחק מן היין כדי להתרחק מן הזימה. זה גורר. יגדל שערו, אומר המדרש, כדי להתנבל ויצטער, יתבזה עם שיער ארוך, לא יצא, לא יהיה יצרו קופץ עליו. היין נגד התאווה, השיער נגד הגאווה. תומת מת נגד השקיעה בעולם הזה. אדם רואה מת, אני לא רוצה להיות מת, אני רוצה ליהנות בעולם הזה. אל תבוא במגע עם המת, זה עלול להשקיע אותך בעולם הזה. כמו כהן גדול, לא שיבה וזה. זוהר, דאקדים בהאי עלמא להתקדשה בקדושה דמרי. הנזיר כבר לעולם הזה הוא מתקדש בקדושת בורו. זה לא הנזירים של אומות העולם, נוצרים, מוסלמים, מזרח רחוק, לא. נזיר הוא מתחתן, נזיר חיי חברה, הוא לא סגור ממנזר. למה נשמחה פרשה נזיר לפרשת סוטה? כל הרואה סוטה בקלקולה יזיר את עצמו מן היין. מאירי
קיצוניות הפוכה. גם אם זה בעל כוחו, אומר המאירי, זה מקרין עליו. אבל שהוא נגד, אבל זה מקרין. אין היה. לא שבפועל הוא ירצה, באופן בלתי מודע. סיכום, נזיר, הוא יוצא דופן. אגרות. אגרת עין ג'ימל. לרב חרלאפ. שחיכה את רבו, הרב סיוע שם מיכל שפירה, שהיה סקפן גדול מאוד. אמר לו להפסיק. מסופקים אנו מאוד. אם ימצא לנו בדורנו, החלש בגופו ובנפשו, אנשים רבים ואפילו בין הנחשבים וחידי סגולה, אשר יוכלו לבור להם את דרך הקודש של אותו צדיק זל, שעיקר דרך הפרישות והסיגוף נלווה אימה, כפי מידתה היא משובחת, רק כפי אותה המידה של האורה העליונה של עונג השם, של זיו החוכמה העליונה, ושפע אהבה בתענוגה, בתענוגים הנמשכת ובה עם יראת השם אמיתית. כלומר, מתי זה טוב להיות נזיר? כשהוא כל כך נהנה מדבקות אלוקית, שכל תענוגי העולם הזה לא חשובים בעיניו. דוחה באור הגדול כל הדאגות הקטנות. אז זה טוב. אבל אם הוא מצטער, לא טוב. ספר המספיק לעובדי השם לרבין אברהם בן הרמב״ם. על אלה שצמים, אבל כל היום חושבים, נו מתי אוכלים? אני רעב. יוצא שהוא סגפן במעשים, אבל לא סגפן בפנים. שמעון הצדיק, נזיר, פעם אחת. אכלתי קורבן נזיר. בא נזיר, אמר לו שמעון הצדיק, מה ראית? לגזור את השערות היפות שלך? אמר, זה בדיוק הבעיה. הלכתי לנהר לשתות, ראיתי את השערות שלי, קפץ על היצרי, אמר, אתה יפה. אמרתי, ככה? אני נזיר, יגדל השיער, יורידו לי את הכל. זה טוב. אם כן, זה מתוך אידאל. רמב״ם, מורה נבוכים. ג' למד ג' מכלל, כוונת התורה השלמה, גם כן, להרחיק את האבות ולבוז בהם ולמעטם בכל היכולת ושלא יכוון בהם אלא הכרחי כמה שאפשר, הנאות הכרחיות. כבר ידעת שרוב תאוות ההמון ושילוחם אמנם הוא בהרבות המאכל ובמשתה ובמשגל, וזה המבטל משלימות האדם האחרון בעולם הבא, ומזיק לו גם כן משלימותו הראשון בעולם הזה, המפסיד לרוב ענייני אנשי המדינה והנהגת הבית. זה הורס את החברה, זה הורס את המשפחה. כי בהימשך אחר התאווה לבד, כמו שיעשו השכלים, ייבטלו התשוקות העיוניות. אם הוא מאוהב בנאות גוף, הוא שוכח הנאות רוחניות. ייפסד הגוף, יאבד האדם, קודם זמנו הטבעי,
הוא הורס את הבריאות שלו. וירבו הנחות והדאגות, ותתרבה הקנאה והשנאה והמלחמות, לקחת מה שביד זולתו. המביא לזה, שאדם ממוקד על ההנאה לבד. לכן עשה הקדוש ברוך הוא תחבולה, מצוות, לבטל את זה. והנה הדוגמה החריפה, אומר הרמב״ם. הלא תסתכל התורה, איך ציפתה להרוג מי שנראה מעניינו שהוא מרבה בבקשת הנאה, מאכל ומשתה, והוא בן שורר ומורה, והוא אמרו, זולל וסובה. להרוג אותו בבנים, מהר לברו מן העולם, קודם שיגדל עניינו וימית רבים, ויפסיד ענייני אנשים טובים ברוב תאוותו. הוא מקלקל אחרים, צריך לסלק אותו. ברכות את זין עמוד ב' יהי רצון מפניך שתהיה תורתך אומנותנו ואל ידווה ליבנו ויחשוכו עינינו. מה פירוש לא ידווה ליבנו ויחשוכו עינינו? אין היה אדם שנוטה לעיני עולם הזה, הפרישות היא גורמת לו שיהיה דווה ליבו ונחשכים עיניו. אדם שמאוהב בתורה או במצוות לא דווה ליבו, לא יחשך עיניו על מה שהוא מפסיד. נפשו מלאה אורה, לכן תהיה תורתך אומנותנו. שזה המקצוע שלנו, זה החיים שלנו, עזור לנו. ואז לא דווה ליבנו. מאמר הראייה 235. אין הרוחניות סותרת את החומריות. אז למה יש נזיר וסקפן? אבל אדם חולה, סר תרופה חריפה, זה הפרישות של הצדיקים. אין היה שבת בית צדי בית. תאוות ודמיונות וכולו וכולו. מסוכן. לכן, קודם נשק השלילה, אחר כך דרך החיוב. קודם נלחם נגד החומריות, אחר כך עושים שלום. עושים שלום עם אויב רק אחרי שניצחו אותו. רמז פוליטי ברור. אורות הקודש ג' ר' ס' ז'. דרך החיים זה דרך האמצע, אבל יחידים, פרישות קיצונית, לכבוש דרך לעולם כולו. איך לעולם כולו? הרי העולם כולו זה לא פרישות. הכוונה, הם מוצאים סביבות חיים שם. הדרך לעולם כולו, לא להיות שבויים בהנאות ולגזים. שמונה קבצין, ה' ר' י' נדלג. קובץ ג' י' ב'. אם אסור לצייר את גופו, קל וחומר אסור לצייר חוש רוחני. חושים רוחניים, מחשבים, רגשיים. אל תגביל אותם, כמובן, בדרך תמים ומוסרי ורוחני. אורות התשובה, כפרה על ביטול החיים, וכיפר על הנפש. סיכום, הבאתי מיליון ציטוטים, כי זו סוגיה מרכזית. פרישות זה מי שמתענג בפרישות ולא מי שמדוכה.
כי הוא מפסיד דברים. יחידי יחידים, פרישות. אנחנו רואים יחידי יחידים, זה מקרים עלינו. מה אנחנו? לא להיות שבוי תאוות. מה שצריך, צריך. מה שלא צריך, עזוב. לא צריך. זה בעיה, הישיבה הזאת. כל הזמן אוכל טעים, כל הזמן אוכל טעים. איי, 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 איי. לפחות שמים הרבה פלפל לגרום סבל לאשכנזי. טוב, חצי, חצי מלאכה, כן. מי שסובל, למשל, הנזיר ששמור הצדיק. הנזיר, הוא רצה לשבור את הגאווה שלו. לכן עשה נזיר. יפה מאוד. כן, אתה אומר שהאדם הזה, בזה שהוא היה נזיר, זה גרם לו סבל פנימי רב. זה לא כתוב. אדרבה, הוא עשה את זה מתוך תשוקה אל ריבונו של עולם, להשתחרר מהתאווה. הוא לא במדרגה הזאת שהוא לא מעניין אותו, עובדה, שהוא... איך אתה יודע? עובדה שהוא בהתחלה, הוא היה במדרגה שהיופי, הגופני שלו, עניין אותו. הוא אמר, אני לא רוצה להיות במדרגה הזאת, אני רוצה לצאת מזה. לכן הוא עבר. לקיצוניות ההפוכה. קיצוניות? קיצוניות הפוכה. הוא התענג בזה שברוך השם הולך בדרך עליונה ושהדברים האלה שטויות. משהו יפה בראי. ראי ראי, נכון, אני הכי יפה ברחוב הגיא. אומר הראי, נכון, וזה לא קשה. ראי עם הומור אמיתי. לכן, שמחתי. כי אמר שמעון הצדיק, אז מי שמתענג בזה, איך הוא מתענג? כי הוא מתענג בדברים יותר עליונים, אז הוא לא צריך. לא תחמוד. אבל אני חומד, אומר, לא זוכר לי, אולי רבי אברהם בן עזרא, אני כל כך חומד דברים אחרים שזה לא מעניין אותי. משל לכוס כל כך מלא שאין מה להוסיף. אדם צריך לחמוד. אלה חמדה ליבי. אז כל כך היו חמדה ליבי שאני לא חומד את הדברים האלה. הביתי חב, לא תחמוד ולא תאווה, תאווה. הביתי חב הלילה. אדם הוא יש לו תאווה כל כך גדולה כל הלילה לריבונו של עולם. התאוות האלה נעלמות. אבל הוא לא יכול לחיות בלי תאווה. הוא לא יכול לחיות בלי חמדה. השאלה למה? אבל ספר הכוזרי. גימל, בהתחלה, אלה הגויים מתנזרים מהנאות העולם הזה, הנאות רוחניות לא הגיעו, אז הם קרחים מכאן ומכאן. זה לא הפרישות שהתורה דיברה. אמר הרב ציודה, מישהו אמר לו, הרב קוק היה פרוש. לא אכל זה, זה, זה. הוא אומר, לא, לא, אלא פרוש. הוא לא היה צריך. הוא מעשה ברב אחד גדול, הרב צוקרמן. פעם התארח אצלי בקיבוץ, ראיתי, הוא לא אוכל בשר. אמרתי לו, אתה צמחוני? לא. למה לא, אתה לא אוכל בשר? זה לא מעניין אותי. זה הפרישות תמיד, זה לא מעניין אותו. זה משעמם. הבשר הזה יודע איזה רשי,
איזה תוספות. לא, הוא לא. איזה אמרס, בור. זה לא מעניין אותו. מה כן מעניין אותו? זה כבר ראינו אצלנו, מה כן מעניין אותו. לא מעניין אותו. דברים אחרים מעניינים אותו. אז אנחנו, האנשים הפשוטים, לא נקראים להיות סגפנים, אבל להשתדל כמה שאפשר. לקחת רק את ההכרחי, ולא לשקוע בתענוגים, כי יצר התאווה וחבריו, וגאווה וקינה, הם יצרים מאוד חזקים בעולם. לא זלזל בהם, כן, יש לו עוד שאלה. אפשר לומר אולי שיש מזהות או פרישות שהיא אדם שהוא במדרגה הזאת, ויש אדם שמקומית, הוא לוקח את זה בשביל לחזור לדרך האמצע? אתה מדבר על פרישות נקודתית. יש, הרמב"ם מדבר על זה. צריך ללכת בדרך האמצע. אבל לפעמים הוא מודה, יכול דעות, ללכת על הקיצוניות ההפוכה בתור הדרכת מעבר. כמו שקראנו, התרופה. התרופה היא מרה, היא מזיקה, הורסת את הגוף. אבל בתור מעבר אני צריך לקחת תרופה. אז אם אדם הוא שותה יומם ולילה קוקה קולה, במשך חודש תשתה רק מים. ואחר כך זה לא עניין אותו קוקה קולה. כי הוא ילמד תורה. הפוך פה והפוך פה. זה קוקה קולה בה. אגב, אתם יודעים למה קראו לה קוקה קולה קוקה קולה? כי בהתחלה היה בפנים קוקאין. סמים. אחר כך היו משפטים נגדם, הורידו את הסמים. אבל עדיין נקרא קוקה קולה. אבל זה עדיין רעל שאי אפשר לתאר. הורס את המציאות. אז אדם עובר, מה שאתה אומר, זמנית, לקיצוניות הפוכה. הדרכת מעבר. טוב, עד כאן, בעזרת השם.